צבי רגב, היום אתה מגיע לתערוכה של בוסיינה, ואתה אבא של חייל שנהרג בלבנון. היה בשבי תקופה, ואני רואה אותך עם נזמי גם, שהבן שלו נהדר הרבה זמן. למה אתה מגיע לפה אני מזדהה עם העדה הדרוזית באותה מידה כמו שהזדהו איתי כל העם יחד עם העדה הדרוזית. ואני כל הזמן בקשר עם חלבי, והוא אמר לי שיש אירוע כזה, אז אמרתי לו, בבקשה, אני בא. אין פה... אתה יודע, זה... אין פה חלק טוב בכלל. בחורה דרוזית היום שהיא לוקחת את האומנות שלה לשואה. אתה הסתובבת, ראית את התערוכה? ראיתי. מדהים, מדהים. מאוד יפה, מאוד יפה. ציורים יפים מאוד. מה לעשות, זה הגורל שלנו במדינה הזאת. אנחנו... נקווה שיהיה יותר טוב בהמשך. ואיך אתם מרגישים? בסדר, בסך הכל בסדר, אבל הכאב הוא כל הזמן איתנו, אין מה לעשות. נזמי חלבי, שמענו את עזם אומר שאם היו עושים יותר, היו יכולים לאתר את גלעד שליט, להחזיר אותו הביתה, ולגבי מה יש לי, הוא קצת לא מבין איך זה יכול להיות בתוך הארץ שחייל נהדר. שמע, כל אחד אומר מה שהוא מרגיש. חיילים נהדרים יש במדינה כבר 6, עד עכשיו עושים מאמצים לאתר אותם, אף אחד לא מפסיק, כל הזמן נעשה את העבודה ועד עכשיו עושים. מקווים שיהיה לנו בשורות טובות בתוך הארץ, מחוף לארץ. זה חייל נהדר שאף אחד לא יודע עליו כלום. עכשיו אתה נהנה מהתהלוכה? תראה, אני קודם כל משתתף בכל אירוע שמזמינים אותי, מיוחד לזכר חייל שנהרג. כבוד בשבילו ולמשפחה, אני כאן משתתף. וזהו, אני מקווים שיהיה לנו בשורות טובות. יחלתי לטיף משהו יחסס לגיל יום. יחססי כפיר סעד. اول اشي احساسي كثير حلو اللي عملوا له يعني هذا المعرض الحلو وبشكر بثينة على هذا الاشي اللي عملت لنا اياته اما قلبت لنا المواجع والوضع مش هوين كثير وكثير كثير لطف يعني بدنه استمير كثير كثير على اي صار كيف هذا تخطيط له كان هو رجال ايه تخطيط له اما كؤيف صعب كثير عنات نصر الدين הגיש שלך בעצם, הבאתם אותו את לוטפי ז"ל במלחמה האחרונה, והיום בוסיינה עושה תערוכה לכבודו בעצם, שהוא יזם אותה, והוא לא הספיק להגיע אליה. קודם כל, אנחנו מודים לבוסיינה על המאמץ הרב שעשתה, על זה שהגשימה ללוטפי את החלום שלו, ושנית כל, לוטפי תמיד יחסר לנו. לא יום ולא יומיים ולא חודש ולא שנה ולא לעד כמובן, אבל אין מה לעשות, אלה הם החיים, ועם הכאב הזה אנחנו נמשיך לחיות ונגדל את אסול ונתמוך בחנן ובהורים, ומאחלים לבוסיינה כמובן כל טוב ושתמשיך לצייר דברים מעניינים ויפים כאלו. עכשיו, לקחת את האומנות לפן הזה של השואה, זה גם כואב. חייל נהרג, גם כואב. נכון, זה חלק מהתערוכה שלה, כי כל התערוכה של בוסיינה בנויה על זכרו של לוטפי, וכמובן, אם אומרים לוטפי היום, זה לא רק היום, לעד, זה יזכיר לנו אבל וכאב. למרות שהיא ציירה דברים שדווקא משמחים ו... כאילו מבחינת הציור עצמו זה משהו מדהים שאפשר להתגאות בזה, ואנחנו מקווים שנזכור את לוטפי לא רק בתערוכות, בכל מיני מסיבות שונות. בוא ניקח רגע את חמתך שהיא לטיפה, איבדה אח, עכשיו מאבדת בן, היא נמצאת כל השנה באבל, אבל הפעם זה נראה יותר קשה. כי חמותי כל יום היא נמצאת באבל, אפילו אם האנשים לא רואים אותה,
אצלנו כמעט זה כל יום אבל, אם נזכרים בו, אם מדברים עליו, לא רק בתערוכות ובמסיבות. מנהל בית ספר יסודי חדשני, סעיד חלבי, אתה בתור בית ספר, מנהל בית ספר, אומנות זה מעניין אותך? זה מעניין אותי מאוד. זה סוג מסוים של תרפיה לנפש שאנחנו מנסים לחזק את זה בתוך בית הספר, ויש לנו שיתוף פעולה מלא עם האמנית בוטיינה חלבי שעושה עבודת קודש למען התלמידים בתוך בית הספר. זה בגלל שהיא צעירה על הקירות של הבית ספר? זה בגלל שהיא תורמת לחברה ולא רק בגלל שהיא צעירה אצלנו. אתה מתרשם מהתערוכה? מתרשם מאוד, יש לה כישרון אדיר, עם היכולות מעל ומעבר ליכולת הבינונית או הרגילה של אנשים רגילים, וכל הכבוד לה על העשייה שלה. מנהל בית ספר יסודי ג' סלח הדור, למה אתה מגיע היום לתערוכה? אני מגיע בגלל שתי סיבות עיקריות. קודם כל, הערב הזה לזכרו של חייל לוטפי נסר דין, וכידוע לכולם אנחנו הולכים להקים ספרייה שתהיה על שמו של החייל לוטפי נסר דין בעזרת יד לבנים, המועצה המקומית וההורים. ומצד שני יש לנו גם את להגיע לעודד את האומנית בוטיינה חלבי שהיא נמצאת אצלנו ובאה ותרמה ונתנה כמו שתרמה בכל בתי הספר, בכל הגנים. הנושא גם מעניין, מצד אחד זכרו של לוטפי, מצד שני הנושא של השואה, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, ולפי דעתי יש מקום גם להעביר אותו לכל התלמידים ולכל האזרחים, כי אי אפשר לעבור לסדר. אני אישית ביקרתי במחנות השמדה ואני יודע מה זה מחנות השמדה. תודה רבה לך. אני תמי קינברג ואני מנהלת את המרכז החינוכי בבית תרזין. זה מוזיאון שואה שמספר לסיפור של גטו תרזינשטט, ואנחנו כאן בגלל הציורים בנושא השואה, וזה היה מאוד מרגש לראות את הקשר שבוטיינה הצליחה לעשות עם השואה. שמי ענת אלעזר ואני גם עובדת בבית תרזין, ודרך המועצה פנו אלינו וסיפרו על העשייה של בוטיינה בנושא הזה, על הציורים שלה שמתעסקים בשואה, הזמינו אותנו לבוא ונראות, ואנחנו שתינו מאוד נרגשות מהקישור הזה שהיא עשתה ומהחיבור לנושא והציורים היפים שלה. יש אומנים שהם לא יהודים שקשורים לשואה, אבל זה מאוד יפה את הקשר שעשתה עם העדה הדרוזית. קודם כל זה יפה שיש רצון ללמוד על השואה. הנושא של השואה אפשר לקחת וללמוד ממנו הרבה דברים שהם לא רק קשורים לעם היהודי, זה קשור לכל האנושות. מה הנושא הזה של כבוד אדם, של איך אדם מתמודד בכאלה מצבים, זה מדבר לכל אחד, בלי קשר אם הוא יהודי או דרוזי או נוצרי או איזשהו ילדת שהוא יהיה. בכלל חושבות, עכשיו תוך כדי השיחה ושראינו איזה נכונות יש למנהלי בית ספר שהם דיברו שהם רוצים להכניס את הנושא של השואה, שאנחנו יכולים לעשות קשר מאוד טוב, כי אחד הדברים המיוחדים בגטו טרזינשטט, שהמוזיאון שלנו בעצם מספר סיפור, זה שאחת הדרכים להתמודד זה היה אומנות. היו שם המון ציירים שציירו דרך להתמודד עם המציאות היה לצייר את הדברים שקורים. ודווקא קשר דרך בוטיינה כציירת ודווקא דרך האומנות זה יכול לקשר גם אל בני נוער ולהביא את הנושא הזה בצורה שמאוד מובנת. בוטיינה חלבי, את צבעת רצון מהאנשים שבאו או שציפית יבואו עוד הרבה? בטח אני צבעת רצון. יש המון אנשים הגיעו, אפילו שלא הזמנתי, היו אנשים שלא הזמנתי, ואני מודע לכל מי שתמך בי והיה בתערוכה. הכל בסדר? הכל בסדר. עכשיו תגידי, כמה זמן התערוכה הזאת נמצאת פה? רק ליום אחד. רק להערב. להערב את כל מחזירות אותם. מורידה את הכל ומחזירה אותם. אמא היקרה, אני מתאחרת לך את מחר בתערוכת הציורים הראשונה שלך. תמיד נתת לנו כל מה שרצים, ועזב כמה שאפשר. אמא, אני אמא, בירה ובנר, Thank you.
Thank you.